ששמחת בחגיך. שיינה מחפשת אהבה. אני מתחילה, שרה לכם שיר, עוצרת, ואתם צריכים להמשיך אותי. שלומית, בונה סוכה, מוארת וירוקה, על קני. על קני נסיכה היום. נסיכה קווין? על קני הסוכה היום. הסוכה. ועין. קווין ודניאלה, מה שלומכם? איך ההיריון? אני מרגישה בשיא שלי, באמת. וקווין, לדעת איך גם נהנה מזה שאת בטח שנהנה. קווין. מה? אני נהנה. אתה נהנה. אני כך נהנה. איך תגרמי לו להרגיש חוויית לידה? הוא לא מסתכל. אני לא מסתכל. אתה לא תסתכל? אני לא מסתכל איפה שלי. אתה לא חייב להסתכל, אתה יכול לתת יד ובסוף לא מסתכל. אני ככה ליד הראש. אני ככה ליד הראש. איזה חמוד זה שאתה אומר את זה, אתה תמים, זה לא יקרה. זה לא יקרה, חיים שלי, זה פשוט לא, אתה יכול להתייעץ עם בעלי. מה קורה בפועל? מאמי, יש ראש בחוץ! ואז הוא כאילו מסתכל וצורח, יש, תלחצי. אדיש, מסמר, ניקח מלאה, סוכה למנות. אני מבקשת לא להוריד את זה בעריכה, בבקשה. עד כמה את? 25 עוד מעט. זוגיות זה משהו שאני כן מחפשת. גבר עד 4 מרכיבים. איזה מרכיבים את מחפשת? שאוהב לשטוף כלים. מה שחשוב זה, די, באמת לתת את האופציה. ברור, הם רוצים לדעת שם בבית. אני מחפשת מישהו שהוא רציני. מישהו שהוא קליל ופן וזורם ומצחיק ושיהיה לנו כיף ביחד. מישהו שאוהב לאכול. ולמחזר. ולמחזר זה גם. שיתפת לא מזמן באמת על המצב הכלכלי שהוא קצת השתנה. את פתאום נשארת בתמונה עם הפרנסה שלך לבד. את חושבת שהגירושים יכולים להשפיע על הקריירה שלך? אני לא חושבת, אני פשוט ממשיכה לעשות את מה שתמיד עשיתי. ואני נהנית. תגידו רגע, אבל בחברה החרדית, איך זה עובד בפרק ב', את עכשיו כאילו מה, יש היכרויות, יש שידוכים? ביבי, אני רואה שזה מביך אותך, תסביר לי, אני רוצה לדעת. את יודעת, זה הבחירה נתונה בידי האנשים, מי שבא לו לחזור למושג הזה של שידוכים, אפשר גם. בעצם שידוך זה סוג של, יש לי מישהו להכיר לך, בא לך להיפגש איתו, זה עניין של שידוך, אז כאילו. מה העניינים איתכם? מה אתם עושים פה? אבל עכשיו ברצינות, אני רוצה ללמוד. אני יודעת קצת פחות או יותר, לא מספיק. צופים וצופות יקרות של ישראל בידור, אני רוצה לספר לכם קצת על ארבעת המינים. אנחנו נתחיל באתרוג דווקא, שהאתרוג זה, אני חושב שזה אחד הפרי הכי יפים שיש, והפרי שיש בו גם טעם וגם ריח. אפשר להריח? בוודאי שאת יכולה להריח, אבל אגב, אם אין בה אתרוג ריח, הוא הכי הכי קשר. כי ברגע שיש בו ריח, זה סימן שהוא פצוע. בלולב יש לנו רק טעם ואין ריח. ההדסים, אין לנו טעם, אבל יש לנו ריח. והערבות הם דבר שהוא בלי טעם ובלי ריח. בעצם, ארבעת המינים האלה שאנחנו מאגדים אותם ביחד, אותו דבר אנחנו עם ישראל. אנחנו נכנסים כולנו, כל העם, לחג הסוכות. זה החג עם הכי הרבה אהבת חינם והכי הרבה איחוד ויחד שיש. אוי, ושמחת בחגיך והיית אך שמח.